כבישי, תעצרו בכניסה לכביש הראשי. שעות מחכים שמשיח יבוא. משיח איש מפתח, ידו בפול ויד כל. כמה לדעתך הולכים להתרסק עכשיו בדאוניל? 33 איש. כיוון שאנחנו לא 33 איש, אנחנו 27 ככה וחצי. חבר'ה, הימורים, כמה הולכים להתרסק עכשיו בדאוניל? 6. כמה אנחנו קודם כל? מי הולך להתרסק? שירים יד. 2. 2 הולכים להתרסק? זמזם אומר משיח לא בא, משיח גם לא מתקרב, משיח לא בא, משיח גם לא מתקרב. אוקיי חבר'ה, כל מי שאימר עד יותר מהתרסקות אחד שיביא אליי את הקשת. שתיקה כללית, 5 אנשים מתוחים, הדלת נפתחת, ירדנה נכנסת, כולה חיוכים, השחור ליהודה, התה לארציאלי הבן, ירדנה יוצאת, עזרא לא מפסיק לעשן, הנה כי כן מתחלפת, שעה בשעה, הזקן ארציאלי יודע שהוא לא טעה, נוטף זהה, הוא מרים בקולו על הבן, משיח לא בא, משיח גם לא מטלפן. פעמון הכניסה, מנסה, תפשט המזגן, מקפיץ את ירוחם לדלת, חותך בעשן. ארציאלי הבן, מסתכל על אביו מהצד, ובפתח מתגלה שוטר עם הכובע ביד, ויהודה אומר מה המסלול רולר האהוב עליך ביותר בו? חייב לומר שעד שהשוטרים פינו אותנו מסלול ראשון. מה המסלול האהוב עליכם? אמיר? חמשת הירידות, הירידה של האוניברסיטה, אבל לפני זה אני אוהב את הירידה שעשינו עכשיו בראש הנקרה. קשה לי להחליט, אבל לא ספק הירידה בראשון אחד הגדולים. המסלול האהוב עליי הוא פארק הירקון. מסלול האהוב, אני שפוך אותך לחשוב. מה המסלול האהוב עליך? עוד לא חשבתי, רק חשבתי כאילו חשבתי על מסלול האהוב. טיילת בוונס ביץ'. כן, גם בסנדיאגו יש שם טיילת. כולה, מה המסלול האהוב עלייך? ראשון. ראשון. רק תסלק משם את השוטרים. אבל המסלול האהוב עליך? זה, כמובן. ושר האוצר בא ונתן במבט ראיון ואמר הציבור מטומטם ולכן הציבור משלם מה שבא בקלות ואותה הקלות ייעלם. האזרח הקטן נאלץ לשלם בגדול, ואותי מעניין את ירדנה יותר מהכל. הולך למילואים וסופר את הכסף ומשיח לא בא, משיח גם לא מטלפן.